אז אריה, ספר לי על השנה האחרונה, מה עשית, איך הדברים התפתחו. עבדתי כקב"ט, הייתי סטודנט באוניברסיטה הפתוחה, ולפני חצי שנה, במאי, התחלתי להרגיש קצת לא טוב, הלכתי לרופא, ומפה לשם במיון, אחרי 18 יום באשפוז, אמרו לי שאני חולה סרטן. ומאז זה היה טיפולים, כימותרפיה, קרנות, ובספטמבר אמרו לי שהמשך הטיפול היחידי שהם יכולים להציע לי זה טיפול ביולוגי. טיפול שהוא פורץ דרך, הוא חדשני, הוא חדש, הוא מצץ, וכמו כל הדברים האלה הוא גם מאוד יקר. טיפול עולה 700,000 שקל. והדבר הראשון שעשינו היה לפנות לעמותת קו לחיים, שמנהלת קרנות צדקה, קרנות נאמנות, לאנשים במצבים. אנשים שזקוקים לתרופה מצילת חיים וידם לא משיגה. אתה מקיים מופע, התרמה, בזמן הקרוב, נכון? אתה יכול לספר לנו על זה? יופיעו ליאור סושארט, שלום אסייג, אילי בוטנר וילדי החוץ. תכלס מופע על הרמה, אחלה מסיבה. תבואו, יהיה מגניב. מכרנו עד עכשיו 500 כרטיסים. מתוך 2,000. כן, זה מתחיל להיות כבר קצת לחוץ, אבל אנחנו סומכים על זה שגם אפשר לקנות כרטיסים בקופות, במקום, ואני סומך עליכם.